אני רוצה שתכירו עכשיו את א', טייס קרב מ-107. א', ספר להם. אהלן, חג שמח. אני טייס מבצעי בטייסת אבירי הזנב הכתום, שזו טייסת סופה בחצרים. סופה זה מטוס F-16 אמריקאי שהישראלים לקחו ושיפרו אותו. לקחו אותו למטוס F-16 הכי טוב בעולם. זו הטייסת אחת מהכי מבצעיות בחיל האוויר. בעידן הקורונה שתפס אותנו עכשיו, הטייסת מבצעת עדיין את כל המשימות שלה. אני רוצה לאחל לכם חג שמח, שאתם תשמרו על עצמכם בבית ואנחנו נשמור עליכם פה בבסיס. שלום, אני יהוד, צוות אוויר בטייסת אבירי הציפור הצהובה. טייסת הובלה כבדה מבצעת משימות אסטרטגיות וארוכות טווח. מערך התובלה אחראי על איסוף וייצור מידע מודיעיני אווירי, סיפוק ציוד לחימה והצלה בהתמובה על יכולות הטסה של כוחות גדולים. הטייסת השתתפה במלחמות, במבצעי סיוע הומניטריים ובמבצעים מיוחדים רבים, כמו מבצע אנטבה ומבצעי שלמה ומשה להעלאת יהודי אתיופיה. ביום העצמאות ה-72 אני מאחל לכל אזרחי ישראל הרבה בריאות, חג שמח לכולם. שלום, קוראים לי עודיה ואני מדריכת סימולטור במאמן, אחראי על הסמכת טייסים ונווטים העתידיים של חיל האוויר. הסימולטור מדמה את הטייס ובזמן האימון יכול המתאמן ללמוד איך להתמודד עם אירועי חירום ואתגרים שצפויים לו באוויר, ולומד כיצד לתפעל אותם באופן מיטבי ומציל חיים. אנחנו, מדריכות הסימולטור, מאחרות לאזרחי מדינת ישראל חג עצמאות שמח. תשמרו על עצמכם ורק בריאות. שלום, אני בן 20 וגר בזיכרון. מגיל 10 חלמתי להיות טייס ולפני כשנתיים התגייסתי לקורס מספר 182. תפקידו של בית הספר לטיסה הוא להכשיר את דור העתיד של צוותי האוויר תוך בניית בסיס ערכי איתן ברמה מקצועית מצוינת בשביל לספק לחיל האוויר את הלוחמים האווירים הכי טובים שיש שידעו להתמודד עם כל משימה. לכולנו ברורה החשיבות הגדולה של התפקיד שלנו לביטחון המדינה, וזה מה שנותן לנו את הכוח להמשיך להתכונן לתפקיד הכי טוב שאנחנו יכולים מול כל אתגר שיציבו לנו, גם אם זה קורונה. לכבוד יום העצמאות, אני רוצה לאחל לכולנו בריאות איתנה, שנמשיך לגלות ערבות הדדית ואחריות, כי כשאנחנו חזקים רק השמיים הם הגבול. חג עצמאות שמח.